איך קונים תורה. קונים תורה, הכוונה, לא רק איך יודעים תורה ואיך זוכים תורה, אלא איך התורה באמת הופכת להיות חיינו ואורך ימינו. יש בעולם הזה, העולם הזה נקרא פרוסדור, העולם הבא נקרא טרקלין, רוב האנשים עושים הפוך, העולם הזה זה הטרקלין, זה העיקר, העולם הבא, טוב, ישלמו איזה מס כדי להגיע לעולם הבא, זה תפל מבחינתם, אבל המערב, לאור הדרכות שנותן לנו כאן, כן, בשם חז"ל, מדריכים אותנו איך באמת העולם הזה יישאר כפרוסדור, זה התפקיד שלו, פרוסדור זה דבר מאוד חשוב, זה הכנה, זה הדרך, זה האמצעי, שבזכות זה תגיע לטרקלין, שגם התורה תהיה חייך ברוך ימיך. אז פה נראה הרבה הרבה מאמרי חז"ל שאמר על מרחיב ומעמיק בהם. פרק ב' מפני כי התורה הוא שכל עליון. וקשה לקנות התורה שהיא שכל עליון. שכל עליון הכוונה שכל אלוקי, האמת המוחלטת. ואנחנו בני אדם, יש לנו מחשבות אנושיות, מוגבלות, מצומצמות. איך השכל המצומצם שלנו, עם תבניות החשיבה האנושיות המצומצמות, יכולים להיפגש בשכל האלוקי, האינסופי. זה פלא. זה פלא הדבר הזה, בשביל שהפלא הזה יקרה, אנחנו צריכים מאוד מאוד להתאמץ. זה לא יבוא מאליו. כן, שאדם יהפך להיות לו, השכל שלו שכל של תורה. כן, חז"ל אומרים על משה רבנו, שרוב הדברים כתוב, וידבר השם, תודה. רוב הדברים כתוב, וידבר השם על משה לאמור. השם ציווה, ומשה אמר לנו. אבל היו דברים שמשה עשה בלי שהשם יגיד לו. הוא מראש ידע מה שם רוצה, הוא עשה. למשל, הוא הוסיף יום אחד במתן תורה, כי במקום שהתורה יתנתן ביום שישי, הוא החליט שיתנתן ביום שבת, בדעתו. השם הסכים לו. ואחרי מתן תורה, הוא הבין שהוא צריך לפרוש מאשתו. השם הסכים לו. ובחטא העגל, הוא הבין שחייבים חייבים לשבור את הלוחות, למרות שהלוחות זה בריאה אלוקית, זה כתב אלוקי, החליט שבסיטואציה הזו בחטא העגל חייבים לשבור את הלוחות. השם הסכים לו. למשה היה שכל שהיה מחובר לקדוש ברוך. אז אנחנו צריכים לשאוף שהשכל שלנו כמה שזה יתקרב לשכל האלוקי, למחשבה האלוקית, שזה צריך מאוד מאוד להתאמץ. וכל מיני דברים, ונראה פה את הפירוט של הדברים. זה רק כמובן מעט מזער, אבל הכיוון. מפני שהתורה הוא שכל עליון, וקשה לקנות תורה של שכל עליון, לקנות הכוונה לחיות את זה, שזה חיינו ואורך ימינו. לכך צריך שיהיה לאדם הכנה לקבל התורה. אם לא כן, לא יקבל אותה. אבל גם אם הוא ידע אותה וישנן אותה ויזכור אותה, אבל הוא לא יחיה אותה. הוא לא יחיה אותה. הוא לא יהיה בן תורה. לא יהיה לו שכל של תורה. וההכנה שצריך לתורה הם דברים הרבה מאוד עד שהוא ראוי לתורה. כי האדם הוא בעל גוף. בעל גוף הכוונה, הגוף מעניין אותו. עיקר התעסקותו והתעניינותו זה בגוף שלו, והתורה זה שכל אלוקי, זה בא מעולמות עליונים רוחניים, זה ממש, כאילו, שני הפכים. לכך צריך האדם שיהיה רחוק מן המידות שהם גשמיים, פחות להתמכר לעולם הזה, וצריך כמה שיותר להידבק במידה שהיא שכלית, רוחנית, בעיקר המידה שהיא שכלית היא הענווה. המידה שהכי מקרבת את האדם לתורה זה הענווה, כמו שידוע על משה רבנו, שלמה הוא זכה לתורה? כי הוא היה ענב מכל האדם. עיקר המידה שהיא שכלית היא הענווה, כמו שהתבהר עניין זה במקומו, איך הכי אי אפשר לקנות תורה? כי אם באה למידה הזאת. ופרקם הדלת הענית, אמר חנינה בר אידי, למה נמשלו דברי תורה למים, נכתיב, הוי כל הצמא לכל המים, לומר לך, מה מים מניחים מקום גבוה? והולכים למקום נמוך, אף דברי תורה אין מתקיימים, אלא במי שדעתו שפלה, שמשפיל את עצמו, שממעיט את עצמו. אמר רבי יושעיה, למה נמשלו דברי תורה בגימל משקים הללו, מים, יין וחלב, הכתיב, אוי כל הצמא לכל המים,
וכתיב לכו שברו במלוא כסף ובלא מחיר יין וחלב. לומר לך, מה השלושה מיני משקים הללו? אין מתקיימים הפחות שבכלים, אב דברי תורה, אין מתקיימים מי שדעתו שפלה עליו. כן. ככל שאדם יותר ענב, יותר זוכה לקנות התורה. כן. אבל הרב, יש כלים שיין נהרס בהם, לא? ש? שיין לא טוב להם. אז תכף נראה. פחות שבכלים. ככל שהכלי יותר פחות, התורה, אז היין יותר משתמר. ככל שהאדם יותר ממית את עצמו, התורה יותר משתמר. ככה אומרים לנו חז"ל. ונותנים עכשיו דוגמה. נותנים דוגמה. אז קודם כל הסיפור, למדתם מסכת תענית, כן, ודאי אתם נזכרים בזה. היינו דאמרה לי ברתי לקיסר רבי יושב בן חנניה. בזמן התנאים היה הרבה דיונים, ויכוחים עם הרומאים. הרומאים ראו את עצמם כממשיכי הפילוסופיה היוונית, החזיקו את עצמם כאומה הכי תרבותית, הכי חכמה, והמפגשים עם חכמי ישראל היו להם מאוד מאוד מאתגרים. כן, סובה רבי עקיבא, היה מתמקח עם טורנוס רופוס, ודור אחריו, או דור לפניו, רבי יושב בן חנניה, שהיה רב של רבי עקיבא, הוא התווכח עם אדריאנוס, ופה עם הבת של אדריאנוס. הרב, התקופה הזאת הייתה לפני חורבן? אחרי החורבן, זה כבר אחרי תקופת יבנה. אחרי החורבן היה יבנה, ורבי יהושע למד ולימד ביבנה, רבי עקיבא למד ביבנה. מה הכוונה שאדם מאמין את עצמו? אז תכף נראה, תכף נראה. אז מביאים את הסיפור הזה. היינה דאמרה לברטי דקיסר לרבי יושב בן חנניה. היא חוכמה מפוארה בכלי מכוער. הנסיכה הזאת, ביתו של אדריאנוס, היא הייתה גם כן נוכחת בוויכוחים של אבא של אדריאנוס עם רבי יהושע, והיא בעיקר לא הקשיבה לרבי יהושע כמו שהסתכלה על הפרצוף שלו. וכנראה שהוא לא היה יפה, רבי יהושע. אז היא אמרה לו, איך זה יכול להיות? חוכמה כזאת מפוארה, כי ראיתה כמה הוא חכם, בכלי מכוער, אתה כזה מגעיל, כזה מכוער, וכל כך חכם, איך זה יכול להיות? כי הרומאים, אתם יודעים, מאוד הריצו את הגוף, את תרבות הגוף. זה העיקר אצלם, תרבות הגוף, הגוף היפה, השרירים, כל הפסלים שלהם, עם שרירים כאלה. אז איך אתה כזה מכוער וכל כך חכם? אז הוא לימד את הלקח תמיר שעת הזאת. אמר לבי יהושע, ביתי, כן, ביתי, זה... לא מאחל אף אחד בת כזאת מרשעת. ביתי, אביך במאי רמה חמרה, איפה אבא שלך הקיסר, עושים הרבה משתאות של יין, איפה הוא שומר את היין, היין החשוב למשתאות של השרים, איפה הוא שומר אותו? במאי רמה חמרה, אמר לה, במאי לדברך, כמובן, בכלי חרס, כלים פשוטים, כלי חרס. אמר לה, כולי אלמה, במאני דפחרה, ואביך מאני דפחרה, באחרה, זה לא מכובד. אדם רגיל, שאומר יין מכלי חרס, אבל אבא שלך, שהוא קיסר, זה משהו מכובד, זה לא מכובד ביין של... את היין בתוך כלי חרס. אמרה לה, במאני, מה אתה מציע לי, באיזה כלי לשמור את היין? אמר לה, כיום, אתם דחשיבתו, אתם בית הקיסר. רמו מנה, לקספה ודאבה, כמובן, וכל מיני קנקנים של זהב וכסף, קריאות. לבית הכיסר. טוב, אז היא אמרה לכל המשרתים להעביר את כל היין מכלי החרס לכלי הכסף הזר. אז לה רמי לחמרי, מה נדעה וכספה? אחרי כמה ימים יש משתה, הרומאים עושה איזה משתה, לא יודע, יום הולדת, משתה ניצחון, מזמינים את כל השרים, תקיף, מגישים את היין בגביעים, כולם יורקים את היין. איזה יין הבאת לנו, הכל חמוס, מה זה לא יכול להיות? המשתה נהרס. משתה נהרס, תקיף. אז מהר הוא קורא לבת שלו, אדריאנוס, אמר לה לברטי, מה נאמר לך אחי? למה העברת את היין מהחרס לכלים של הזהב והכסף? אמר לה חבר שלך, רבי יהושע, הוא חכם, הוא אמר לי להעביר את הכלים, את היין, לכלים האלה. אז הוא קרא לה רבי יהושע. אמר לה, מה נאמר לך אחי? למה אמרת לבת שלי להעביר את היין לכלי כסף וזהב? אמר לו, פשוט מאוד. כי היחיד אמרה לי, אחי אמרי לה, מה היא שאלה אותי? איך זה יכול להיות חוכמה מפוארה בכלי מכוער? אמרתי לה, אוקיי, בוא ננסה באמת, כמו שאת אומרת, שחוכמה צריכה להיות בכלי יפה, בוא ננסה את היין, כן, בכלי יפה, הנה, תראי, יחמיס, נכון? הנה, למדנו לקח, למדתם עוד שיעור.
אז הוא אומר לה, כמו שהיא אמרה לי, הסברתי לה, עכשיו היא מבינה יותר טוב. שככל שתהיה יותר מכוער, תהיה יותר חכם. זה עיקרון. כמו ביין. כי איך היא אמרה לי, אך היא אמרה לה. טוב, הסיפור הזה הסתיים. עכשיו שואלת הגמרא, אוקיי, זה, איך אומרים? זה רבי יהושע ככה אומר לרומאים, הרשעים, אבל בינינו, בינינו, מה, זה לא נכון. מה, ככל שאדם יותר מכוער, אז הוא גם יותר חכם. זאת אומרת, הגמרא באיקה, דשפירי וגמירי, כמה צדיקים היו יפים, רבי יוחנן היה יפה, רבי אבאו היה יפה והיה חכם. אז סתם הוא כנראה עקץ אותם, זה לא באמת. האיקה דשפירי וגמירי. אומרת הגמרא, לא, לא, הוא לא עקץ אותם. הוא באמת אמר להם, הוא אומר להם. גם אלה שהם יפים וחכמים, אומרת הגמרא, אי אבוסנו, תפי אבו גמירי. אם רבי יוחנן היה יותר מכוער, היה יותר חכם. ככה הוא אמר, זה סיכום הסוגיה. יותר מכוער, יותר חכם. יין בכלי קרס, בכלי חרס נשמע יותר טוב. למה? מה הקשר כאילו? חוכמה זה משהו רוחני, וגוף זה משהו גשמי, מה הקשר? מה הקשר? כי אולי ככה זה עושה אותו צנוע יותר. כי מה? כי זה עושה אותו ככה צנוע יותר. כן. אמרנו בגלל זה. אדם יפה, מה כתוב על יוסף? יפה, המשלסל בשערו. מביא לגאווה. כן, שופוני, כל זה. זה פוגע בענווה. פוגע בענווה, אדם הוא לא כלי לקבל את התורה. התורה צריכה שאדם יהיה כלי פשוט. בלי אגו, בלי גאווה. האגו הזה זה מחסום לתורה האלוקית. כן, גם להבנה של התורה האלוקית וגם לחיות את התורה האלוקית. ככה הגמרא בתענית אומרת. ככה הגמרא בתענית אומרת. ממשיכה הגמרא, רבי אלעזר אומר, למה דווקא התורה נמשלה למים, יין וחלב? מה שלושה משקים הללו נפסלים בסך הדעת? אף דברי תורה משתקים לסך הדעת. פה רש"י בתענית אומר ככה, מה זה סך הדעת? אם אתה תשים בקבוק יין פתוח, כוס של חלב, כוס של מים, אומר רש"י, אם לא ישמרם, אז או שישפכו, רגע מישהו יזיז את זה וזה ישפך לך, או שיתפול איזה זבוב, וזה כבר לא נעים לשתות יין עם זבוב, או מים עם זבוב, וחלב, אתה נשפוך את הכל. נפסלים בסך הדעת. ומה זאת רש"י אומר, אם תשים שמן פתוח או דבש פתוח, א', אם הצנצנת תשפך, מי אתה יכול להרים את זה? כי זה לא נשפך מהר, ודאי לא דבש. דבר שני, אם זבוב נופל לדבש, קח כפית, מרים, וזה, זה לא נפסד. אבל המשקים האלה, בגלל שהם יותר דלילים, אז הם יותר נפסלים. אז התורה נמשרה לה דווקא לאלה, שהיא בקלות יכולה להיפסל, תכף נראה מה הכוונה. עד כאן ציטטנו את הגמרא בתענית. עכשיו המהר"ל. במאמר הזה בא לבאר איזה מידה ידבק בה. עד שמצד אותה מידה אפשר שיציע לתורה, לא שזה תעודת ביטוח, לא שאדם עליו שזה תעודת ביטוח, אבל זה כבר, הוא כבר על המסלול. כי אם הוא גאוותן, הוא בכלל על המסלול, מחוץ למסלול בכלל, מחוץ לדלת. עד שמצד אותה מידה אפשר שיזכה לתורה, וזולת מידה זו אי אפשר בשום אופן שיגיע לתורה. המידה הזאת היא ענווה, והיא המידה העצמית שגרמה למשה שהיה מקבל התורה, היא ענווה, שהייתה עמו יותר מעם כל אדם אשר בני האדמה, ולכך זכה דווקא הוא לתורה, לא אף אחד אחר. שם את כל העני שלו בצד, והוא כל כולו כלי לקבל את דבר השם. זה האדם היחידי אז בעולם שיכול לקבל את זה. ולא קם מאז אדם כזה, שאת כל האגו שם בצד, רק מה שהשם אומר, משה רבנו. אז הוא זכה לתורה. שמעתי הרב שגם ברור העולם הביא את התורה בכוונה אחרי מצרים, אחרי שהם כאילו היו בשיא השפלות, בשיא כאילו במצרים היו כאילו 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 אחרי שהם, כן, בזויים שמר שעם ישראל עבדים, כן, אז בגלל זה נכון, אבל עם ישראל קיבל, אבל מי קיבל מי השליח בעצם שזכה לתת לעם ישראל משה רבנו, רק הוא כי הוא היה בגלל הנאה שלו, בגלל שאת כל האגו שם בצד הוא כל כולו נאמן לדבר השם אין לו שום דבר מהשלו, חוץ ממה שהשם אומר. זה הענווה. וכמו שאמרו זיכרונם לברכה בהגדה פרק רבי עקיבא, שם שמתארת את מתן תורה, מסכת שבת, כן?
אומר הקדוש ברוך הוא למשה, הועיל ומיעט את עצמך, תיקרא התורה שמך, שנאמר, הנביא האחרון בתנ"ך, מלאכי, אומר, זכרו תורת משה עבדי. התורה נקראת תורת משה. היא תורת השם, אבל היא תורת משה. כי הוא היחידי שזכה לקבל אותה. משה קיבל תורה מסיני ולא אף אחד אחר, בגלל הענווה. ובערובין כתוב, לא, לא, אצל לא בשמיים היא, הכוונה לא בגסי הרוח, לא אצל אנשים גאוותנים. שאין התורה שייכות כלל לגס הרוח שהוא בעל מידה גשמית. יש לו הרבה הרבה אגו. והאגו הזה חוסם את דבר השם. יש מה השם אומר, מה שאני אומר, זה כבר אגו. אגו זה לא, התורה לא נכנסת שם. וזהו מידת גס הרוח, גאוותן, שמקביל עצמו בגדלות, אני ואני ואני, לומר כי כך וכך הוא גדול, וכך אין ראוי מידה זאת אל התורה שהיא שכלית, ולא ייכנס, שכלית הכוונה האלוקית, ולא ייכנס השכל האלוקי בגדר הגבול, אשר הגבול שייך לדבר גשמי. וזה שאמר, מהמים מניחים מקום גבוה והולכים מקום נמוך. פירוש. כמו שתראה התפשטות המים בכל צד תמיד, אין למים גדר וגבול. תשים אותם למעלה, ישרדו למטה. לא כמו הגשם שמתפשט לפי גודלו. כן, דבר מוצק. אבל המים הולכים ומתפשטים תמיד בלי גבול. לפיכך מניחים מקום גבוה, הולכים אל מקום נמוך. כי מקום גבוה יש לו גבול, שהוא מגבל בשטח שלו. והמים מניחים את המקום הגבוה שיש לו גבול, והולכים מקום נמוך שלא גבל. לכך תורה היא שכלית, אלוקית, ואין גבולה. לכך מנחת מקום הגבוה, מי שמתפאר במידות האנושיות שלו, זה גס הרוח שמגביל עצמו בענייני העולם הזה כמה הוא גדול, עשיר, חכם, חזק וכולי, מפורסם, כמה הוא גדול במידות האנושיות, אבל זה חוסם את המידות האלוקיות שגנצו פנימה. והולכת התורה למקום נמוך, שפלי הרוח, בעלי ענווה, שאין מגבילים עצמם ואין מחשיבים עצמם לכלום. כאילו הם אינם דבר מוגבל. תיקח נמצאת התורה אצלם. ואין אצל כל המרבה בשורה, לא כל המרבה בשורה מחכים שם פירשנו. הבארנו בנתיב הענווה, כי הענווה יש לו מידת הפשיטות. זה הפשיטות שאמרנו, אין מחשיב עצמו לדבר. זהו עצם הענווה. לעומת זאת, אדם שכם חשב עצמו לדבר, כן, רואים, הוא פרופסור, יש לו בגדים יפים, ומכונית יפה, והוא מכובד, כן, מחשיב את עצמו, והוא חשוב בעיניו, אין זה מידת הפשיטות. יש פה הרבה הרבה אגו. לפיכך, אין התורה שהוא שכל פשוט אלוקי, ראוי לעמוד בו. אלא רק מי שהוא פשוט, כן, שקוף, ואין מחשיב עצמו לדבר. וזה גדר פשיטות שהוא ראוי לשכל. לכן נביא את המשל הזה עם היין שם, עם הנסיכה הזאת. והמשל הזה הוא מאוד מאוד מבהיר את הדברים. וזה שאמר אחר כך, מה אלו שלושה משקיעים? אין נשמרים אלא בפחות של הבקלים. יין, מים וחלב נשמרים רק בכלי חרס. כל כלי אחר הם יחמיצו, יתקלקלו. רוצה לומר, אלו המשקיעים מאוד רגישים. שינוי בהם בקלות מאוד. לפיכך, כדי שלא יהיה שינוי, כן, בטעם ובטריות שלהם, צריך את הפחות שבכלים כלי חרס. כי כלי חרס הוא לא פועל במשתה, אין לו שום איזה פעולה כימית על המשקה. כלי חרס. לעומת זאת, אם תשים מים, יין וחלב בכלי כסף וזהב, ישר תתחיל פה פעולה כימית. אתה יין? יפה, אני כלי זהב ויש לי מה להגיד לך. מתחיל שם דו-שיח, ישר מחמיץ את היין. בסדר? יש אמירה. לחרס אין אמירה. חרס אומר למים, תשבו פה, אין לי שום דבר לומר לכם, אין לי כלום. אז המים יושבים שם, אותו דבר, חלה ושמן. לעומת אתה שים את זה בכלי כסף וזהב, מתחיל פעולה כימית שהורסת את כל המים, יין וחלב. מבחינה פיזית ככה זה. אז ככה גם מבחינה רוחנית. הגאווה תעבד כאילו. כן, כן. אדם מקבל תורה, רשי לא נראה לי כל כך, כאילו מה, רבה בכלל, לא הגיוני, לא הגיוני, כן, אולי קושיה עליך, כי מה שרבה אמר זה דבר השם, אתה אולי לא מבין, לא, לא, אני חושב, רבה זה נכון לפעם, היום זה לא, זה שייך לכלי כסף, לכלי זהב, לכך משנה המשקה, וכך גם התורה אינה עומדת בתארתה, אלא מי שדעתו שפלה, רק משה רבנו, היה יכול לקבל את התורה, להעביר אותה בדיוק מה שמשה אמר. בלי להכניס שום איזה דעה אישית שלו, כלום. מה שמשה אמר. ולעם ישראל היו חשדות בדבר הזה.
כל פעם חשדו בו, מקריעת ים סוף, למה הוצאת אותם, נתנו פה לדבר הזה, עוד מעט הם צריכים יהרגו אותנו, חשדו שמשה רבנו כל פעם ממציא איזה דבר, איזה כוח ועדתו, אומרים לו גם כן, שמע, אתה מינית את עצמך למלך, את אח שלך לכהן גדול, פה הכל קשרים אישיים, זה לא השם אמר לך, זה אתה, מה קרה להם? ישר בלה אותם האדמה, ישר בלה האדמה, כי מה שמשה אומר זה השם, לא מכניס שום דבר מעצמו. אם השם אמר אהרון כהן, אהרון כהן זה לא משה רבנו. בסדר, הוא לא מכניס שום דבר מעצמו, כמו כלי חרס. מנף. וכן התורה גם כן אינה עומדת אלא מי שדעתו שפלה. כי כאשר דעתו שפלה, יש עמידת הפשיטות. בלי אגו. ואם אין דעתו שפלה, לא תעמוד עם התורה השכלית. וכן מה שאמר בסמוך, מה שאמרה הנסיכה הזאת, אי חוכמה מפוארה בכלי בכוער. כל עניין זה, כי כל עוד אדם של מידת הפשיטות, ראוי שיקבל שכל פשוט. וכן מה ששלושה משקיעים הללו נפסלים בסך דעת, רוצה לומר, המשקיע הוא דבר דק, רגיש מאוד. מפני זה קל להיות נפסל, צריכים שמירה, או שהוא נשפח, או שהוא מתקלקל מכל מיני זבובים. וכן התורה. וכן התורה, בגלל שהיא תורה אלוקית, ואנחנו שכל אנושי, אז זה לא פשוט. לא פשוט, כן? גם שאנחנו מקבלים את התורה, צריך לדעת איך לשמור עליה. שלא תשכח מאיתנו ולא נסלף אותה, כי כמו יין וחלב, שבקלות מסתלפים ומשתכחים. כן, התורה שיצא לאדם לדקות השכל שאין לו שיכול את האדם, כי זה שכל אלוקי מתחבר לשכל שלנו. האדם הוא בעל גוף רשמי. בשך הדעת נפסל ומסתלק מן האדם. למדת משהו? לא ככה חזרת והעמקת בו? כן, או שתשכח אותו, או שתזכור חצי ממנו. בקלות תורה נשכחת, כי עוד פעם, צריך להבין, תורה זה לא שכל אנושי. כן, אחד ועוד אחד זה שתיים תמיד, זה לא עניין אלוקי. אבל תורה זה מן השמיים, כן, ואם לא תחזור על הדברים, ותעמיק בהם ותתמס עליהם, התורה תתנדף, כמו שחלב נשפח, ככה התורה תתנדף. ככה חז"ל אומרים. בסך דת, הוא נפסל ומסתלק מן האדם. לכך צריכים שמירה ביותר. ואלו שלושה משקיעים, יין מים וחלב, כך נמשכת התורה, ואלו שלושה משקיעים. עד כאן, פרק ב', נעבור לפרק ג'. מה יקרה לתורה אם לא נשמור עליה? יהיו בעיוותים? לא, שתי אפשרויות. או שתשכח, או שכן, תזכור חצי ממנה, או תשנה אותה, תגיד דברים לא נכונים. נדמה לי! זה לא תורה, נדמה לי זה לא תורה. צריך להגיד תורה, לא נדמה לי. ולכן קשה לקנות תורה, זה מאמץ מאוד גדול. כן, באשריכם שקלטתם את זה ששנה אחת לא מספיקה. ואני אגלה לכם סוד, גם שנתיים לא מספיקות, אבל שנתיים זה כבר יותר סיכוי שאתם תהיו דבקים בתורה ותבינו שכל החיים צריך לעסוק בתורה. כל החיים צריך לעסוק בתורה. כן, בצבא במינון כזה, ואחרי זה באזרחות במינון יותר, אבל אין דבר כזה יהודי בלי תורה. אין דבר כזה יהודי שלא קובע עיתים לתורה. אין אפשרות אחרת. אז אני חושב שבזאת השם השנה השנייה היא תעצים את ההרגשה הזאת. שהעולם הזה זה הפרוסדור, והתורה זה הטרקלין, וצריך אבל להשקיע בדבר הזה. מקווה מאוד. לכן לומדים את הדברים האלה. פרק ג' מהר"ל. הנה התבאר לך, כי מפני שצריך אל האדם הכנה לקבל השכל, הכוונה את התורה, השכל אלוקי, לכך ראוי שיהיה לאדם המידות שיש להם ייחוס אל השכל. כך אמרנו בפרק ב', כי הענווה בייחוד היא הכנה אל התורה השכלית. כי מידת הענווה מתייחס אל השכל, כמו שראינו אותו כלי חרס, מידת הענווה מתייחס אל השכל, כמו שאמרנו, אם כך הוא יותר שכל האדם, הכנה הזאת שלא יבל תאווה גופנית. השלב הבא עכשיו עוברים לתאווה. קודם זה היה ענווה מול גאווה, עכשיו הנושא של תאווה מול הסתפקות במועט. זה הנושא עכשיו. שלא יהיה בעל תאווה, כי בעל תאווה לא שייך לתורה. אדם שלהוט אחרי ענייני החומר, כסף, אוכל, הוא מרחיק מעצמו את התורה. התורה לא תיכנס. שלא יבעל תאווה, כי בדבר הזה נוטה לגמרי לגשמי, ואיך יהיה נמצא בו השכל האלוקי, שהוא הפך הגשמי. מביא המהר"ל מימרא של חז"ל במסכת עירובין. בפרק כיצד מעברים, מסכת עירובין נ"ד, אמר רב הונא, מהי דכתיב חייתך ישבו בה, תכין בטובתך לעני אלוהים. כן, רבותיי, זה מסוג הפסוקים שאתה מבין מילה מילה. חייתך הכוונה חיה. חיה בעברית זה חיה. ישבו, ישבו.
תכין זה להכין, טובתך זה טובה, אני זה אני, אלוקים אלוקים. כל מילה הבנתי. אתה מחבר את זה יחד, זה כמו סינית. מה קורה פה? מה זה הפסוק הזה? מה זה? חייתך ישבו בה, תכין בטובתך לעני אלוקים. לא ברור. טוב, אז נפשיל שרבו לי, נלך לרשי. זה פסוק בתהילים. נראה את רשי קודם. אומר רשי, כל דוד המלך אומר ברוך הקודש, כן? כל פסוק בתהילים זה דבר ברוך הקודש. תבין, הכל עברית, אבל זה עברית של רוח הקודש, זה אכלה נבואה. דוד המלך היה כמעט נביא, רוח הקודש. כן, זה שפה אחרת שאנחנו... לא, בלי רשי, אתה לא יודע מי נלך משמאלך בכלל. רשי, עם כל הפרשנים. אז קודם כל, מה הפשט, רשי והמצודות. מה רשי אומר? מה הפשט הפסוק? חייתך ישבו בה, אומר רשי, חייתך הכוונה עדתך, זה עם ישראל. עדתך ישבו בה כמו ויאספו פלישתים את מחניים לחיה. דבר אחר, חייתך כנסת ישראל קרויה בהמתו חייתו של הקדוש ברוך הוא. טוב, אז חייתך אומר רשי זה עם ישראל. מה זה ישבו בה? שיצאו ממצרים, הסיבותם במדבר 40 שנה. ישבו בה כוונה, ישבו במדבר. השם עשה חסד עם עם ישראל, העריך להם את השהות במדבר 40 שנה. ולמה? למה עם ישראל היה במדבר 40 שנה? מה הסיבה? לא עונש. איזה עונש בגלל? ככה אנחנו רגילים, נכון? 40 שנה, כן. 40 שנה עקוד בדור, ואומר עם תועה לבביהם, ונדעו דרכי. חטא המגנים, נכון? אבל יש בו גם עומק. יש פה איזה עומק נוסף, שדוד המלך מגלה. זה היה לטובתנו. 40 שנה בסוף, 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 היו לטובתנו. ולמה? אומר רש"י. תכין בטובתך. שיצאו במצרים, הסיבותם במדבר 40 שנה, למה? לפי שעמדו כנענים, הכנענים שמעו שעם ישראל יצא במצרים, כן? הפיל את האימפריה המצרית, ניצח את עמלק, והכנענים מבינים שאוטוטו בני ישראל מגיעים לארץ ישראל. אמרו הכנענים על גופתנו. גם אם ינצחו אותנו, אנחנו נשאיר פה אדמה חרוכה, לא ימצא פה כלום. לא בתים, לא טענים, לא שדות, נשרוף את הכל, נחריב את הכל. נעשה להם, איך אומרים? אצבע בעין נעשה להם לבני ישראל. ככה עשו הכנענים. אז הם הרסו את כל הארץ. בשנה שיצאנו, הכנענים הרסו את הכל. אמרו, אנחנו מוכנים לסבול, רק שבני ישראל לא יהיינו. ככה הם עשו. עכשיו, מה קרה? אחרי זה היה מתן תורה, שנה בנינו את המשכן, התחלנו ללכת לארץ ישראל, תרחק את המרגלים, נכון? נשארנו 40 שנה. טוב, תאם הכנענים ראו, שנה לא מגיעים. שנתיים לא מגיעים, שלוש לא מגיעים, ארבע לא מגיעים, יאללה, כנראה הם לא יגיעו אף פעם, יאללה, הצמיחו הכל, ואז בשנה 40 נכנסנו, הכל היה מלא כל טוב. ברוך השם, ככה זה היה. גם הרעה של 40 שנה הפכה לטוב. זה מה שרשי אומר לנו, זה דוד המלך. תכין, כלומר, ישבו בכוונה במדבר 40 שנה, כל זה היה הצעה אלוקית, תכין בטובתך לעני אלוקים. אומר רשי, שיצאו ממצרים לסיבותם במדבר 40 שנה, לפי שעמדו כנעניים וגדו אילנות, ותוך כך יקבו במדבר, עמדו ותקנו הכל ומצאו ארץ מלאה כל טוב. זה רשי ככה פרש. יש מצודת דוד. כן, אבל הדור עצמו הוא לא נכנס לארץ ישראל. נכון, אבל עם ישראל נכנס, עם ישראל נכנס. כאילו גם העונש הזה יצא לטובה. בדיוק, איך אומרים, הכל לטובה. אבל אנחנו מסתכלים על זה בתורה לא טובה. מה? הגויים זה נראה לה כאילו חילול השם. כן, ודאי, היה פה חילול השם, אבל בסוף, עם ישראל בסוף. גם ירוויח, ודאי זה העונש, הדור הזה לא נכנס, ומתו, אבל הם נכנסו. אבל לפחות נכנסו לארץ שהיא מלאת כל טוב, בסדר, אז גם מהרע הזה יצא טוב. על המצודת דוד מסביר אחרת. חייתך, עוד פעם זה עם ישראל, עדתך ישבו בארץ ההיא, בארץ ישראל, ותכין בטובתך לעני אלוקים, במידת טובך, הכנת המטר, כן, בארץ ישראל, לגדל התבואה, להשביע נפש העני. זה המצודות. אז זה הפשט. זה הפשט. עם ישראל נכנס לארץ, קיבל שפע בזמן הכנענים, או בכלל, גם אחרי שהוא ישב פה, השם הוריד מטר והיה פה שפע כלכלי. המצודות אומר כמו רשי כאילו? הוא קצת אחרת. אני לא מזכיר את המדבר, הוא אומר שעם ישראל ישב בארץ, היה פה שפע גשמי, כי השם הוריד גשם, והיה פה, נתתי מטר אצלכם מאיתו וכו'. ככה הוא מנסים את הפסוק. באים חז"ל, מסכת ערובין, לוקחים את הפסוק הזה למקום אחר לגמרי. לוקחים אותו לבית המדרש עכשיו. לוקחים אותו לבית המדרש. פירוש אחר, זה דרש, זה נקרא דרש. פשט זה רשי והמצודות. עכשיו הדרש. אז זה אמר. בפרק כיצד מעברין, אמר רבונה, מי דכתיב, חייתך ישבו בה, תכין בטובתך לעני אלוהים.
אז מדובר פה עכשיו על בייניש או מכיניסט. אם משים אדם עצמו כחיה, אם תהיה חיה, מה זה חיה? שדורסת, אוכלת. על איזה חיה, רבותיי, אומרים חזר שהיא דורסת? במה? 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 במה שדרסה? לא. למה דרסה על כלי? מה? הנה, ראית? שמים ושומרים, צ'ק, נשפחים. אז ככה התורה לא שומרים. פשוט המשל והנמשל. הבנו. זה לא קרה שום דבר, הכל בסדר. רבותיי, רבותיי, על איזה חיה נאמר שהיא דורסת? עוף דורס, לא? עופו דורסים, יש עופו דורסים, כן. זה בלשון הבוטניקה. בלשון חז"ל, מה? בהמה לא, בהמה לא, בהמה לא דורסת. כתוב על האריה שהוא טורף. בנימין זה מטרוף. מה זה טורף? הוא רואה נגיד איזה צבי, מתנפל עליו, הורג אותו ומושך אותו למאורה שלו, שאף אחד לא יפריע לו. כן? כי אם הוא יאכל בשטח, יבואו כל מיני חברים ויאכלו לו את המנה. הוא רוצה את המנה שלו, אין אצלו חברים, אצל הזאב, הוא הורג וישר טורף הכוונה, חוטף את הבהמה המתה למאורה שלו. זה זאב. הזאב הוא טורף. האריה מלך החיות מה הוא? דורס. מה זה דורס? קם בבוקר, מפהק, הבטן מקרקרת, הוא הולך לשטח, רואה איזה איילה מרדף קצר, הורג אותה, תיישב לאכול, הוא ידע שאף אחד לא יעיז להתקרב אליו. אוי לא, זה הכוון הדורס, זה הכוון הדורס, אין לו פחד מכלום. דורסת ואוכל, על המקום. לא עושה הכנות, לא מכין, קצת פלפל, קצת על האש, אין, יש חיה, תח, אוכל, ממשיך הלאה לטייל שם בג'ונגל. אז ככה אומר רב הונא, אם אתה רוצה לקנות תורה, תהיה כמו אריה. קמת בבוקר, גמרנו שחרית, ארוחת בוקר, מתי מתחיל הסדר בוקר? תשע וחצי. תשע וחצי, עכשיו עם הסליחות הזה גמרנו את הדרשה של הרב ראי בבוקר, הגיע התשע, נטלת עדיין, אכלת, ברחת, תשע עשרים ותשע, אתה כבר בכיתה יושב. אם אדם משים עצמו כחיה, שדורסת ואוכלת. זוכר פעם היה, זה היה בתחילת המכינה, אז בחור אחד גמר שנה ב', הלך לישיבה. הלך לישיבה, ואחרי זה חזר לביקור. שאלתי אותו, איך? לא, לא בשבילי. למה לא בשבילך? אני אומר, אני אסביר לך למה. גמרנו שחרית, הלכנו לארוחת בוקר. אכלנו טוב, היה אוכל טוב. התחלנו לדבר כל מיני דברים פוליטיים במדינה, זה אומר ככה, זה אומר ככה, מאוד מעניין. זה היה ככה ויכוח טוב בין החבר'ה. ואז הלכתי להכין קפה, בפינת קפה. עד שחזרתי, כבר לא היה אף אחד. ישבתי לבד. באמצע הוויכוח החבר'ה הלכו. למה הלכו? מה זאת אומרת? התחילה שיעור. בסדר, התחילה שיעור, היינו אבל באמצע הוויכוח, לא? כאילו, מה קרה? למה? מה קרה? התחילה שיעור! זה מה שאומר פה רב הונא. התחיל השיעור. מה זה האוכל? מה זה פוליטיקה? התחיל השיעור. עכשיו כבר השם יורד מן השמיים. אתה אומר לי פוליטיקה? אתה אומר עוד איזה ביס מהקפה בעוגה? איפה אתה חי? אתה לא תזכה לתורה כך. אז אם אדם ישים עצמו כחיה, לא עושה עניין מהאוכל. בא, אתה לידיים, אוכל, דברך הולך. זהו, לא עכשיו עושה. חותך את הירקות דק-דק, ועוד איזה, זה עושה מזה איזה טקס. זה לא, ככה לא, ככה לא תזכה. אתה עושה מהעולם הזה עניין גדול מאוד, יותר מדי. יותר מדי. כמו צריך ללמוד מאריה. רעב, מפהק, רודף, הורג, דורס, אוכל, ממשיך. ככה כמו אריה, לא לעשות מאוכל עניין. כך אומר רב הונא. דורסת ואוכל תלמוד המתקיים. אם נבין תלמוד המתקיים. זה דעה ראשונה. דעה השנייה היא כדי אמרי, שרב הונא אמר משהו אחר. אם אדם משים עצמו כחיה לא דורסת, אלא מסרחת אכילתו. תלמודו מתקיים. ואם לאו, אין תלמודו מתקיים. מה זה נקרא? מסרחת אכילתו. תקף נראה. פירוש. עד כאן זה הגמרא באורים, חכם המהר"ל. השכל האלוקי, כמו שאמרנו,
הוא מרוחק ונבדל מן הגוף, כי אנחנו בעיקר מתעסקים עם ענייני גוף. ולכן המפגש הזה הוא מפגש קשה בין השכל האלוקי לצרכים הגופנים שלנו. זה מפגש קשה. לא לחינם שמשה רבנו עלה לסיני אלוהית התורה, אמרו למלאכים הקדוש ברוך הוא, מה? תועל לבני אדם, מה אנוש כתפקדנו, בן אדם כתזכרנו? תנה אותך לשמיים, תן לנו אומרים מלאכים, אנחנו קשורים לתורה. בני אדם מתעסקים כולנו עם החומר, מה התורה קשורה להם? ככה המלאכים, היה להם קפדה שהתורה ניתנת לפה. כן, היה ויכוח עם משה רבנו, משה רבנו היה צריך לבקח איתם, היה שם. כי זה באמת לא פשוט המפגש הזה, כן. אבל התורה היא באה להדריך אותך על הצרכים הגופניים שלך כמו שצריך. נכון, נכון. זה מה שמשה רבנו אמר בסוף, זה התשובה שמשה רבנו. אבל אחרי הכל זה קשה. אתה צודק, היעד ברור. אבל הדרך קשה מאוד, הדרך קשה מאוד. הדרך קשה מאוד. יש הרבה הרבה מכשולים וניסיונות בדרך, כמו למשל ענייני האוכל. כמו ענייני האוכל. פירוש אומר מה, לשכל שלנו, או לך, השכל האלוקי, התורה, הוא מרוחק נבדל מן הגוף. איך מתגברים על זה? צריך פה לשבור את התאוות הגופניות. בשתי צורות. או דורסת או מסרחת. שתי אפשרויות, אומר המהר"ל. או חיה, לפיכך, אם האדם הוא כמו חיה, כמו האריה הזה, שהאריה לא עושה עניין מהאוכל. רעב, אוכל, ממשיך. לא עושה מזה אירוע. אם הוא כמו חיה, שלא מסדר את אכילתה, אלא דורסת מהר את אכילתה בלי שום הכנה, כך הבן אדם לא מקפיד על אכילתו, בסך הכל צריך את האוכל בשביל החלבונים והשומנים והפחמימות, אבל לא יותר מזה. לא עושה מזה איזה אירוע ממלכתי. וזה נראה שהאדם לא נוטל את האהבה הגופנית. אם כך, הוא מקבל את השכל לגמרי. יש לו יחס לתורה, יש את תורת וקיום. כשהאדם אינו גופני, לא מכור לגוף, השכל קיים בו. ואם לאו, אם הוא עושה עסק גדול מהאוכל, והתאוות הגופניות, אין תלמודו מתקיים בו. כי נראה שהוא בעל גוף רשמי, וזה מהווה מחיצה. חסם, חציצה, אין לו ייחוס אל השכל האלוקי כלל. זה הדעה הראשונה, חיה דורסת. היקדה אמרי של רב הונא, חיה מסרחת ואוכלת. מה הכוונה? מתי סדר גול בוקר מסתיים, רבותיי? באיזה שעה? 13:10. 13:10, ואז מתחיל שמירת הלשון. נכון? של הרב אורי, יום מביא הרב ישראל. כן. אוקיי, בסדר. עכשיו הרב אורי החליט קצת להאריך בסוגיה, שהוא מתקבל עם הסוגיה, החליט להאריך. והחבר'ה כבר מסתכלים על השעון. לא כל כך התפילה חשובה. כי מה שאחרי התפילה? האוכל. האוכל. והאוכל מתקרר. האוכל מתקרר. לכן, צריכים לעשות לרב אורי ככה, להזיז את השולחן, לחוסר סבלנות, כי צריך לעבוד בזמנים. בבוקר לא ככה עבדנו בזמנים, נכון? אבל עכשיו בסיום, הרב צריך לעבוד בזמנים. לא היום מתפלל תפילת מנחה, כי האוכל מתקרר. איך נאכל אוכל כאן? אתה מלך. על זה אומר המהר"ל, זה גם ניסיון, אני אומר, זה ניסיון. זה כוונה מסרחה. כן, איכא דאמרי, חיה שמסרחת ואוכלת, לא מקביל אכילתו, היה לה חמה, קרה, יותר עצמות, פחות עצמות, אוכלים, אוכלים. לא מקביל על אכילתו, שנייה אכילה ואבקה ואורים. זה אדם שמוכנים לשכלים. ואלו שתי הלשונות. הראשון שדורסת ואוכלת מהר. אוכל במהירות. אינו שואב באכילתו כדרך בני אדם איזה שעתיים שלוש. לשון שני, חיה מסרחת, הכוונה בשביל תלמודו, הוא ימשוך עוד תלמיד, אבל האוכל מתקרר, שיתקרר האוכל. אי אפשר לעצור באמצע סוגיה. שיתקרר האוכל, לא אכפת לו, זה נקרא מסרחת אכילתה. לשון שני, חיה מסרחת, היינו בשביל תלמודו, ממתין ושואב מלאכול. ושניהם אמת, שני יקדם לאמת, אומר המהר"ל. כי ממהר אכילתו, אינו מעריך בסעודתו בשביל לימודו. והפוך, אם יש לו לימוד, אז הוא לא יפסיק את הלימוד בשביל האכילה. שאפילו תתקלקל לך, המרק כבר יהיה קר, השניצל קר, אז מה, so what? אבל הרווחת התורה, הרווחת את הטרקלין, אז מה עם הפרוסדור? מה עם הפרוסדור? והכל זה מראה שהוא דוחה את הגוף החומרי של השכלי. אם כך עושה, שבטל הגוף של שכלי, יש אל השכל קיום, שכל של התורה, הוא הופך להיות בן תורה, כאשר אין לו מבטל. אבל אם אינו עושה כך, הרי תאוות הגוף חוסם, מבטל את התורה שתיכנס אליו, כי אין מתנגד יותר לשכל רק הגוף. סתירה אומר המהר"ל, כתוב מסכת ברכות, כן?
מעריך בשולחנו, מעריך לימיו. הנה, מחלוקת המוראים. כתוב בגמרא בברכות, מעריך בשולחנו, מעריכים ימיו. הנה, אנחנו במכינה הולכים כמו המסכת ברכות דווקא. גם לומדים ברכות בגלל זה. כי כתוב, מעריך בשולחנו, מעריך ימיו. הוא אומר, לא הבנת. אתה לא הבנת. פה מדובר שהוא מעריך בשולחנו שיבואו עניים. זה משהו אחר, ביום שבת, הרבה זה, שיבואו עניים. לא בשבילו, של העניים. עד כאן רבותיי, כל טוב, ברוכים תהיו. תודה רבה. תודה רבה.